אז מה קורה חברים אם בסרטון שלו מייצג את האולימפיאדה ברובלוקס? אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, יאללה. בואו נראה מה יש פה, יש פה 1,000 גביעים, יפה. אוקיי. תקלו אותי, אני עומד להציג אותנו. אוקיי, יש לנו עכשיו כאן סיבוב, בואו נעשה. מה יוצא? 750, אוקיי, סבבה. בואו נראה, יש לנו כאן ביצים. ביצה. בסדר. טוב, אלא בואו נעשה שנייה. לחוץ. לחוץ מהר. נראה אם אני אעקוף אותו. נו! בוא הנה. אסור להיות מקום אחרון. נראה שאני אעקוף אותו. אני עומד לעקוף אותו. נו! קדימה. מהר. כן. אנחנו עוקפים אותו. נו. ו... כזה קרוב, מקום חמישי. אוקיי, לא הצלחנו לסיים את המרוץ. אני רוצה לבחור מקום חמישי. מקום חמישי, מחיאות כפיים לנו. טוב, יופי, אוקיי, בסדר. עכשיו! אוי. עכשיו, יאללה, בואו נתחיל, באמת. אוקיי. עכשיו יש לנו 10 ריצה, אז איפה אני מתאמן? הנה פה. אז בואו נתחיל לעשות. לחוץ. אוקיי. מה? אנחנו מקבלים מלא. 44 כל פעם? מה? אוקיי. אני יכול כבר לעשות את זה. 134 כל פעם? טוב. יאללה, לרוץ. תרמר. בואו נראה מה יש לנו פה. קיבלנו את זה. עכשיו, ניכנס לחנות. וניכנס לזה. עכשיו, איפה אני אשתמש בזה? פה. יאללה, השתמשתי בזה 15 דקות. אני רואה, יכול להגיע. טוב, אנחנו מטורפים. יש לנו פה עוד 2,500. עכשיו, בואו נפתח שנייה ביצוצי. את זה. בבקשה, משהו טוב, בבקשה. בסדר. אוקיי, עכשיו, הם אצלי. לא. אוקיי, מוכנים? יאללה. לחוץ, מקום שלישי, ערד. וקיבלנו ערד. מה זה, אני פלאש. אני רוצה לעקוף את הבוס הזה. זו המטרה שלנו להיום. לא. וואו, טוב. אוקיי, בואו נתאמן עוד טיפונת, אנחנו צריכים להתאמן. אנחנו כבר ב... מה זה? לחוץ. 90% הנחת. נו, כי אני כבר ב-70, 100,000, אוקיי. איך אני יכול לעבור ל-70? טוב,
טוב, אני רגע אפתח ביצוצי. אתה אמור להיות מהיר, לא? אז למה אתה לא רץ? תרוץ. אוקיי, בוא נראה. לפתוח, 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 ו... טוב, בסדר. זה מה שיש. עכשיו... בוא ניקח את זה. אה, שלי עוד פעם אחד. אה, לא, אני כזה. נפתח רגע אחד כזה. עכשיו, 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 משהו טוב מתחנן. טוב, בואו נעשה עוד טיפון את זה. עכשיו, כמה מקבל? 2000? אוקיי, וואו, כתבים. סבבה. וואו. אוקיי, יפה מאוד. עכשיו, אנחנו מגיע שני, 350,000. טוב, נגיע 350,000 ואני אדבר איתכם. יאללה, ביי. אוקיי, הגעתי 350,000. עכשיו, בואו. נעשה את זה. לא, בואו שנייה, אני אלך לתחרות. מוכנים. ויאללה. עכשיו, עכשיו, עכשיו. יש! לא! לא! מקום שני. וואי וואי, קשה, קשה. וואי וואי, עוקף אותנו במהירות. אוקיי. בואו. נתאמן אותי פונץ. להתאמן, כמה אנחנו קלים פה? 3,000, וואו, 3,600, וואו, אוקיי, זה מטורף. טוב, עכשיו אנחנו בטוח מפרקים אותו. מעניין כמה אני מקבל אתכם במקום ראשון, כמה גביעים. נראה לי מקום שאני מקבל איזה 3,000, משהו כזה. יאללה, בואו נפרק אותו עכשיו. מוכנים ונפרק אותו. ישראל תהיה מקום ראשון. יש! ג'י ג'י! אני הצלחתי אותו. אה, 2500. לא הרבה, אבל בסדר. הופה, אוי. הופה. פץ. 29, סבא, זה נחמד. אוקיי. בואו עכשיו לפה. אנחנו צריכים טוב, אלא בואו נעשה עוד פעם אחד. עוד פעם. מה זה מצמנס שנעצר לך, אפצ'י? יאללה. נקח מקום ראשון. אני אעשה עוד פעם. עוד פעם אחרונה וזהו. ואז אני אעבור עולם. יאללה. ג'י ג'י. לרקוד, לרקוד. אוקיי, עכשיו אנחנו יכולים לעבור עולם, אז ביי עולם. אוקיי, מה יש פה? וואי וואי. טוב, בואו ניקח שנייה. עננה? לא ננס, נו. קוקוס. קוקוס. לפתוח, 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 לפתוח. כל מי שלא שם סאב ולייק, בבקשה שימו לייק וסאב, זה ממש יעזור לי, תודה רבה. ואני עושה כל בחודש הקרוב, אני עושה כל יום סרטון הזה, בבקשה תשקיעו ותגידו, תאריכו את זה, ויאללה. אוקיי, אנחנו צריכים להגיע, 2,000,000? שאלוהים יעזור. טוב, יאללה. קליק, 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 לא. יש כאן אדם בלתי נראה? מה זה? יש כאן אדם בלתי נראה, מה זה החרא הזה? אוקיי, אנחנו יכולים כבר לעבור. בואו נעבור, נתאמן אותי פה נט. חשוב להתאמן, חשוב. קראת תצליח בחיים. להתאמן, להשקיע וזהו. לרוץ קדימה, הלאה. מוכנים? אני חושב שאנחנו מוכנים להיות איזה מקום רביעי, שלישי, אחרון. ו... נו, נו, לרוץ. לא, לא מאמין לכם. מה מקום אחרון?
קדימה, קדימה, אני יכול לעקוב אותו, אני יכול. אני יכול. כן. ו... עקפתי. עקפתי. טו שמאל, ביי ביי. יאללה, יופי, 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 להתקדם, להתקדם. להתקדם עוד, להתקדם עוד. יופי. כל הכבוד. לא, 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 חצי, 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 חצי. לא, לא, לא. טוב, אני לא מגיע. או שאני כן. או שאני לא, או שאני כן. בבקשה, בבקשה. אנחנו צריכים איך שאני יכול. אה, לא מגיע. או שאני כן. לא, לא. כן, כן. נו. נו. לא. בבקשה. לא. זה היה מיה. לא מאמין לכם. כמה קיבלתי? 15? מה? טוב. 15,000. הופה, יש לנו כאן סובב. מוכנים? יש לי הרגשה טובה, יש לי הרגשה טובה. אם עכשיו רוצים לי משהו טוב, קודם שמים לייק וסאב. בום! משהו מטורף. קודם שמים לייק וסאב. סתם, אני לא מכיר אתכם, אבל באמת, אם אתם אוהבים את התוכן, שמים לייק וסאב. זה ממש יעזור לי, וככה נדע שאתם רוצים עוד תוכן. כזה. עוד תוכן אחר. שבעים? מה זה הוריד לו? מה זה החרגול הזה? איזה כיף זה להרגיץ חרגול. אוקיי, בואו נראה, מוכנים? איפה? הנה, פה מתאמנים. 3, 4 ו... כמה אנחנו מקבלים? 47,000! וואו, אוקיי. אנחנו ממש משתפרים. אוקיי, סבבה. שכנו על 10,000 עוד שנייה. אנחנו נעשה עוד פעם. נו, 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 10,000, 10,000. יאללה, 10,000,000, סליחה. אני מבלבל בין 10,000 ל-10,000,000. לא. מוכנים? בבקשה. בבקשה. נו, תחץ, תחץ. מהר, מהר יותר. מהר יותר. אה, וואלה, לא צריך לחוץ. או שאני כן. איך אני כזה איתי? אופה. ביי. אני בא אליך. שעון. מתקרב לשעון, אני מתקרב. מה אתה אומר, אני צריך לעקוב אותו? לא, אני לא חושב. אופה, אני כן חושב. לא, אני לא חושב. אופה, אני כן, לא. כן, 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 אני אצליח, אני אצליח. אני אצליח? בבקשה, הכי מה שאתה יכול. איי, איי, איי. טוב, לפחות אבל הגעתי לסוף. נראה לי. בבקשה. נו, התאמצתי כל כך הרבה, והגעתי. יש. אוקיי, מקום... 50. טוב, בסדר. בואו נצא. טוב חברים, עד כאן הסרטון, אני מקווה שנהנתם ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.